אנחנו כל הכוח שאנחנו סוגרים איתו בדיירקט, אנחנו שואלים אותו מי השותף העסקי שלו. והרבה פעמים אנחנו מגיעים לשותפים מאוד איכותיים, דווקא דרך העבודה הישירה שלנו עם לקוח, ומה שאנחנו עושים, כשהלקוח אומר לי, תשמע, אפילו בתהליך, אנחנו שואלים את זה בתהליך ה-POC, אנחנו נמצאים בתעשייה שתמיד עושים POC, יש תעשיות אולי שלא עושים. POC זה? Proof of concept. אנחנו צריכים להוכיח ללקוח, יש איזו תקופת, כמו שעושים פרימיום במוצרי קלאוד, אני נכנס, נרשם, יש לי איזה טרייל כזה של 14 יום, 30 יום, whatever, אז אנחנו גם עושים טריילים כאלה, POC, Proof of concept, הוכחת התכנות, ובתוך תהליך הוכחת ההתכנות, אנחנו שואלים את הלקוח, האם יש לו שותף עסקי, ואם כן, האם הוא מוכן לעשות לנו introduction, כמעט תמיד הם מוכנים, ואז יש לנו איזה מין warm introduction כזה לשותף עסקי, ואנחנו מכניסים אותו לתוך תהליך המחירה, וכמעט תמיד אנחנו מוכנים לתת לו margin, שהוא היה מקבל anyway, אם הוא היה מביא אותנו לאקאונט הזה, מהאקאונט שהבאנו אליו, רק בשביל שהוא יהיה מאוד engaged ויעזור לנו מ-day one לעשות את העסקה, אז זה ככה אולי טיפ בחינם, באמת זה טיפ ממש ממש טוב, בכלל כל הזמן לראיין את הלקוחות שלכם, לקבל כמה שיותר בדיוק אינסייטס כאלה, אני חושבת שזה טיפ מעולה.